לא סברה שלי, שדווקא המשבר שאנחנו נמצאים בו, למרות ההפגנות, אנחנו לא נמצאים במצב אפילו בלשון המעטה באחדות גבוהה. אנחנו אגב מדברים עם כולם, אנחנו מדברים עם אחים לנשק, אנחנו מדברים עם תיקון 2024 שקודם, אנחנו מדברים עם כולם, עכשיו מצטרף, נכון? לייצר איזושהי קואליציה גדולה בשביל לאחד כוחות וללכת דווקא עם כוח אחד של אחדות, ולא עכשיו עוד פעם עם הפילוג וכל ימי השישי באוקטובר. אלחנן, דווקא פה אני דווקא רוצה לתת את הכבוד אליך, אתה עכשיו מציג את הטבלה הזאת, אני דווקא רוצה להביא את הכדור אליך, שתוביל. בסדר גם. בסדר? ברשותך. אז תודה. ככה, קודם כל תודה לה, ונקודה אישית שלי, כשאני הצטרפתי ככה לתנועה לפני 3 שנים, וככה אני מסתכל עליה מהצד, תנועה עברה תהליך באמת משמעותי, התחלנו הרבה לפני הרפורמה, הרבה לפני המלחמה, ואני חושב שהיום רואים את הצורך יותר, והיום יש הרבה מאוד ארגוני אחדות, שאנחנו גם איתם בקשר, שפועלים בכל מיני סוגים של פעילויות של לטובת אחדות עם ישראל, ואנחנו, אני חושב, מה שמיוחד בנו זה שאנחנו נטו אחדות. זאת אומרת, הרבה ארגונים הם גם מתעסקים באחדות, ותנועת אחד מתעסקת פרופר באחדות, וזה משהו שאני חושב שגם מושך אליו הרבה ארגונים משתף איתנו פעולה, ושאני חושב שיתוף פעולה ממש טרי עם סנשיין וקרן רודמן שנפגשנו איתם, וזה באמת, אנחנו רואים איך שמהנקודה שאנחנו נמצאים יש המון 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 דברים שאפשר לעשות. זה המטרות והחזון שלנו, שיהיה עם אחד, שיש שפה של אחדות. אני חושב שאחדות זה buzzword שהרבה מאוד אנשים משתמשים בו, אבל בשביל שבאמת תהיה אחדות צריך לעשות דברים. אני חושב שזה מתחיל קודם כל בשפה, באיך שאנחנו מדברים אחד על השני ואחד עם השני, וזה משהו שהוא כולנו יכולים להשפיע עליו ביום יום, ולהשתמש בשפה הזאת, להפיץ אותה כל מקום אפשרי, זה משהו שהתנועה הזאת מתמקדת בו, ונשמח שתעזרו לנו. יש הרבה דברים שהתנועה רצתה לעשות ב3 שנים האחרונות, חלק מהם רשומים פה, חלק אולי לא כרגע, יש פה בעיה במספור, לא נורא, אבל קודם כל אנחנו רוצים לעקוב אחרי מדדי הצלחה. עשינו לפני כמה זמן סקר שעוקב אחרי מדד האחדות, זה הרבה לפני המלחמה, הרבה לפני הרפורמה, ובדקנו מה מצב האחדות בעם ישראל, כמה אהבת חינם, כמה שנאת חינם יש אם תרצו, ועוד הרבה מדדים, חילקנו את זה לפי כל מיני מדדים של מגזריות וזה, יש פה גם קישור, נפיץ אחר כך את המצגת, נשתף אותה. רצינו להפיץ את ערכי האחדות, לעשות רשת מפגשי שיח ארצית שנדבר על זה בהמשך, ולעשות באמת מערכה דיגיטלית באינטרנט ובעולם הזה שאנחנו חיים בו, וגם להתפרס לעוד מקומות מיוחדים כמו מכינות, כמו תנועות נוער, כמו תאי סטודנטים, וגם לדבר על האחדות כערך עליון, כאל משהו שהוא מעל הרבה דברים אחרים. הרבה תנועות שמבחינתם הערך העליון הוא מסוים, שרוצים לשנות את העולם, אבל אחדות היא כלי. אנחנו חושבים שאחדות היא ערך בפני עצמו, וזה מה שמיוחד בנו. אנחנו רוצים להנגיש את הפעילויות בתחום האחדות לכולם. יש תנועות מאוד מאוד גדולות שאנחנו גם איתן שיתוף פעולה, כמו הרבעון הרביעי ונפגשים, וששם הם מתמקדים בסוגים מסוימים של מפגשים, אבל לא תמיד קל לחבור אליהם, לא תמיד קל להשתתף, יש רפי כניסה, ואנחנו רוצים להנגיש את זה, רוצים שכל אחד יוכל להשתתף ולתרום ולהיות חלק מהדבר הזה שנקרא עם ישראל והחברה הישראלית. רוצים לפעול במשרד החינוך, לעשות כנסים ועוד הרבה דברים, ודווקא דרך הרבה ארגונים, שיתוף פעולה עם ארגונים אחרים, אנחנו כנראה נצליח יותר. רק הערה קטנה, את התוכנית פעולה, אנחנו לא רשמנו את זה ככה לבד עם עצמנו, אנחנו שכרנו שירותים של דוקטור דן הרמן, הוא יועץ אסטרטגי, אנחנו במשך כמה חודשים יצרנו טיוטה של תוכנית הפעולה, איך להגיע לממדים שאנחנו שואפים אליהם, וטיוטה ועוד ליטוש ועוד ליטוש, שבסופו של דבר זה התוצאה, ואנחנו מאמינים שזה מאוד אפשרי, מאוד אפשרי. דרך אגב, לא סיפרתי קצת על עצמי, אני בן 37, אבא ל6,
אני עובד פה באזור של הבורסה בחברת תוכנה, בתור מנהל מוצר, יש לי תואר ראשון במדעי המחשב, תואר שני בהתנהגות ארגונית, הייתי מתנדב בכל מיני תנועות וארגונים כאלה ואחרים. זה קצת על עצמי, ונתקדם הלאה. בתנועת אחד אני כרגע רכז מתנדבים ויועץ ארגוני, אבל אנחנו עוד מעט תראו שאנחנו רוצים לעשות פה שינוי, ולהגדיר מחדש את התפקידים, ולמצוא את האנשים הכי מתאימים לתפקיד. איך להב אמר לי השבוע, גם התפקיד של המנכ"ל פתוח. מה כבר עשינו בשלוש שנים האחרונות? יש פה רשימה חלקית, דברים ככה, highlights, הדברים העיקריים שעשינו, אתר, נוחות מדיה חברתית, יצירת התחלה של בנייה של קהילה, קיום מפגשי שולחנות עגולים, היה באמת הרבה מאוד, כמה באזור 130 אני חושב בכל רחבי הארץ, ערוץ פודקאסט התחלנו, החתמה המונית על העקרונות של התנועה, שאנחנו רוצים שאנשים יזדהו איתם, התנועה של גיוס מתנדבים זה מה שמתגייס, זה מה שעכשיו קורה, חלוקת דגלים בזמן המלחמה, יצירת קשר עם תנועות אחדות רבות כמו שאמרנו, זה ככה רשימה חלקית, ככה שתראו שאנחנו כבר פועלים, אבל אנחנו רוצים לחשוב שנייה מחדש, אנחנו לא מפחדים מדרך ארוכה, אנחנו רוצים לחשוב שנייה מה השלב הבא, לאן אנחנו הולכים, בשביל זה קראנו לכם, וזה השלב הראשון שאנחנו רואים של התנועה. אנחנו רוצים לגייס קודקודים שייצרו בעצם את המטה, יבנו מחדש את המטה של התנועה, שיקח את החזון ואת המטרות ויראה איך אנחנו מגשימים אותו, איך אנחנו יוצרים תוכנית פעולה טובה, איך אנחנו בונים ארגון שכולל מתנדבים, כנראה הרבה מתנדבים שיבואו ויפעלו, איך אנחנו מתפרסים בכל הארץ, איך אנחנו מגשימים את היעדים שלנו ורצים קדימה. כן, מנכ"ל, רכז שטח, מנהל צוות שיווק, מנהל צוות דיגיטל, מנהל משאבי אנוש, זה אנחנו מה שחושבים שצריך למעלה, ואנחנו גם פתוחים לעוד רעיונות לעוד תפקידים. ונגיד תחת הרכז שטח, אז יכול להיות מה שאנחנו היינו רוצים, זה להעביר רכזי מחוזות, רכזי ערים, רכזי אזורים, רכזי שכונות, וכך שאנחנו נוכל להתפרס. נתתי פה איזושהי דוגמה, אתם רואים פה שבעצם מה שאנחנו רוצים שבכל שכונה יהיו שולחנות שיח, כל שכונה בארץ, כל יישוב, כל מקום יהיה פעילות של אחדות. אנחנו יודעים שעצם זה שאנשים ישבו וידברו בשפה של אחדות, זה כבר יכול ליצור שינוי. גם אם זה מפגש חד פעמי, עוד יותר אם זה מפגש רב פעמי, אנחנו רוצים ליצור יומן של אירועים שכל אחד יהיה לו גישה אליו, הוא יוכל לראות מתי יש פעילות קרוב אליו ובזמן שמתאים לו. אנחנו רוצים להנגיש את זה כמה שיותר. בשביל זה אנחנו צריכים רשת גדולה של מתנדבים. אם אני עשיתי קצת חשבון בערך כמה מתנדבים יהיו בעץ כזה, ואנחנו רוצים להגיע לכל שכונה ולכל אזור בארץ, זה יכול להגיע לאזור 10,000 מתנדבים, אם לא יותר. אבל בשביל באמת לבנות את זה כמו שצריך, אנחנו גם צריכים לשתף פעולה עם תנועות אחרות, וגם אנחנו צריכים שהמנהלים של העץ, שהקודקודים יהיו חזקים, ויהיו איתנו, ולכן קראנו לכם. מה התפקידים שאנחנו מגייסים כעת? כזה שטח, זה הכי נצטרך כאלה, כן? בכל הרמות. זאת אומרת, יכול להיות שיבוא מישהו יגיד, שמע, אני יכול להיות מנכ"ל, ויכול להיות עוד אחד להגיד, אני גם רוצה להיות מנכ"ל, ואז נגיד, אתה תהיה מנכ"ל של אזור חיפה, אתה תהיה מנכ"ל של אזור תל אביב, אנחנו צריכים הרבה מנכ"לים. אנחנו צריכים באמת הרבה אנשים שיבואו ויכולים אלפי אנשים לקחת איתם, ולהביא לפה, ובעצם לתרום כל אחד ברמתו, איך שנוח לו, במקום שנוח לו. אני חושב שיש פה הרבה מקום לכל אחד לתרום, כזה הדרכה, מנהל משאבי אנוש, שזה מישהו שיהיה אחראי על המבנה, על כל התפקידים, להגדיר אותם כמו שצריך, לראיין את האנשים כמו שצריך, רכז מתנדבים, כן, היום זה אני, אבל נשמח לעזרה, מנהל דיגיטל, מנהל את המערכת הדיגיטלית. היום יש ארגונים והם משתפים ביניהם פעולה, המון ארגונים שכל מה שהם עושים זה לפרד, להפריד ביניהם. הם עושים את זה בצורה מאורגנת, מגויסת, עם תקציבים, וכל המטרה שלהם זה להפריד ביניהם. ראינו את זה גם ברשימות שלי שעשינו וואו, שמצאו אצלו במנהרה, אני מילואימניק
במקום רגיש ביטחונית, אבל כאילו מצאו מה המטרה שלו, לגרום פירוד בעם ישראל, בחברה הישראלית. זה המטרה שלו, זה פורסם הפתק הזה. פתק של הדברים להתמקד בהם. וגם נתפסו מוטים איראנים. מוטים איראנים. מייצרים פלגנות בינינו. אנחנו יודעים שאיראן והמעצמות וכל האויבים תרצו לי גם לשמוע את הלינק הזה. כל האויבים של מדינת ישראל מתעסקים בלפרד, להפריד, בליצור את החיכוכים ואת המריבות. יש המון כסף שם, יש המון ארגונים לצערנו שגם כן לקחו בזה חלק בעבר, ואנחנו עכשיו רואים אותם קצת חוזרים ומאורגנים ומאוחדים ומתוקצבים. היינו רוצים לנסות לנהל מערכה דיגיטלית בצד של אחדות, לא להילחם בהם ישירות, אבל להביא אלטרנטיבה למי שנמצא שם בדיגיטל, שיש גם קול אחר, שיש גם פעולות אחרות, וגם אולי לעקוף את הדיגיטל על ידי מפגשים פיזיים, שזה הרבה יותר משמעותי הרבה פעמים מאשר לגלול בסמארטפון או לגלוש באינטרנט. מנהל פודקאסט זה מקצוע בפני עצמו, יש הרבה אנשים שכמוני בנסיעות שומעים פודקאסטים וזה משהו שהוא מאוד מאוד חזק היום, וזה גם כן ערוץ מאוד מאוד חשוב. ואנחנו עשינו כמה פודקאסטים שהפגשנו בין אנשים עם ממש השקפות שונות, בין חוזר בתשובה לחוזרת בשאלה, בין ריקי שהיא חוזרת בשאלה ולהט"בית, עם אדם שהוא מסורתי רגיל, כאילו כל מיני ניגודים, ווואלה רואים שבסופו של דבר מותר לנו לא להסכים, אבל אנחנו תחת אותו כותרת של עם ישראל, והשלם עולה פה על ספלקה, וזה אפשרי, ממש אפשרי. נכון, מנהל צוות שיווק זה לבוא ולהגיע לכל חלקי העם, זה גם דרך הדיגיטל וזה גם בעוד כל העבודה. צריך מישהו שירכז את כל המאמצים האלה, מישהו ניסיון בתחום, רכז משפיענים, מישהו שיבוא ויביא סלבריטיז מה שנקרא, ויחבר אותם אלינו, והם גם יכולים להיות עוד קול משפיע מאוד היום בעולם של ההמוני שאנחנו נמצאים בו, מפיק אירועים, שעזור לנו להרים עוד כנסים כאלה, שאנחנו, כנראה זה לא התחום שאנחנו חזקים בו, אבל זה גם משהו חשוב, ויש אנשים שזה התחום שלהם. ככה מתחילים. אני עצרתי פה, אני חושב שאני אעצור פה, יש פה פירוט של כל תפקיד, מה אנחנו רואים שהמטרות של התפקיד, מה היום-יום, מה הדרישות, זה התפקיד המרכזי, אז אני ככה אשאיר אותו, אבל יש פה, עשיתי ככה שקף לכל אחד מהתפקידים, וזה משהו שאנחנו, השלב הבא, זה בעצם להכיר אתכם יותר טוב, לעשות מיפוי, בדלינו שאלון, כבר חלקכם עניתם עליו. כמה אנשים עלו על השאלון סך הכל, אלפנן? אני אגיד לך, בלייב. אני לא מתקדם. אז נכון... יש הרבה אנשים שנגיד ניסים, יש הרבה מאוד אנשים שדיברו איתי בטלפון, שלא יכלו להגיע או מהמרחק וזה, או שגם עושים מתווה. חבר'ה מירושלים, מטבריה ומהגליל. חשוב לה, כי זה יכול לעזור לה כזה שטח, שאתה יודע, שנהיה באזור בפריסה. לא מצליח לראות את זה כרגע, לא, את מה שביקשה, אבל יש 18 אנשים כרגע שמילאו את הפרטים, 18 מתנדבים שמילאו שאלון מפורט, שלוקח איזה רבע שעה לפחות, בערך רבע שעה, אני מילאתי אותו גם, אז אני אחד מה-18. גם אני מתנדב פה, וגם אני לא בטוח לאיזה תפקיד אני מתאים, יש כל מיני... גם אני מתנדב אגב. נכון, להב הוא לא רק מתנדב, הוא גם משקיע. אני חושב שכל מתנדב הוא בעצם משקיע, וזה הבדל גדול בין מישהו שהוא בא ומקבל קצת משכורת חלקית, לבין מישהו שהוא בא ומשקיע מהזמן שלו בלי תמורה. גם מישהו שהוא עובד בשכר, זה מישהו שאנחנו צריכים אותו, הרבה פעמים אנחנו נעסיק אנשים בשכר, אבל לדברים, לפרויקטים מסוימים, אנשים שמקצועים בתחום שלהם, אבל אני חושב שאין תחליף לאנשים שמשקיעים את כל כולם במשהו, וזה משהו שאנחנו רואים אותו, ואני חושב זה הדרך, זה הסוד להפוך לתנועת המונים. לבוא, כי בסופו של דבר תנועה שרצה על תקציב מסוים, אז היא גם מוגבלת ביכולת פעולה שלה.
אבל תנועה שמתבססת על מתנדבים, היא יכולה לחיות, מה שנקרא, אמרתי ללהב אחרינו, אחרי שאנחנו נעבור הלאה לעולם הבא, שקורה טוב, או הפרק הבא בחיינו, התנועה הזאת יכולה להמשיך לחיות. נתתי דוגמה מארגונים אחרים שאני ככה יצא לי להיות בהם, ואני חושב שזה משהו חזק. אז בואו תצטרפו ל-18 אנשים שכבר מילאו את השאלון, אנחנו נעשה בדיקות התאמה, נראיין, קודם כל אנחנו מראיינים, כבר התחלנו לראיין אנשים בתפקידים של מנכ"ל, של מנהל משאבי אנוש, והשלב הבא זה יחד איתם, עם המנהלים שיבחרו למעלה, להתחיל לראיין את שאר העץ, כדי למלא ולבנות ארגון שבאמת יצליח להציל את עם ישראל קדימה. מקום לשאלות שלכם. רק רציתי לחדד, קודם כל אני רוצה להגיד גם תודה לאלחנן שיצר את כל המסמכים והכל כמובן גם באופן וולונטרי, בגלל שהוא מאמין שהערך הזה הוא אמיתי, זה ערך עליון. אני רציתי להגיד שכרגע בעצם אנחנו מתחילים להגיד במהלך השנה הקרובה כמה סבבים של גיוס של מתנדבים, אבל כרגע מבחינת האסטרטגיה וכפי שאלחנן זה תואר בתרבות ארגונית, אז אנחנו רוצים כרגע לגייס את הראשים, אני אקרא לזה, בין 8 ל10 ראשים בכל אחד מהמחלקות נקרא לזה, אבל בעתיד 3-4 חודשים יהיו מתחת הכל קודקוד איזה סדר גודל של איזה 8 או 10 אנשים תחתם, כאילו סתם לצורך העניין, אני מותר לקוקח את התחום של לצורך העניין רכז תנועות נוער, אז השאיפה שלנו שתוך 3-4 חודשים אנחנו נגייס עוד מתנדבים ועוד קמפיין שיהיו ייעודיים באות עין, איך ליצור קשר עם תנועות הנוער, עם בני עקיבא והשומר הצעיר, השומר החדש, איגי, whatever. כן, אנחנו אמרנו, אנחנו לנו חדר מקום שהוא קשור בעם ישראל, לא אכפת לנו מה הוא עושה, מה הוא לא עושה, לא מעניין אותנו. מאוד מפורשת, שלא משתמעת לשתי פנים. אז זה בעצם נקודה שמצאתי נכון לחדד. יאללה, בואו. שאלות שלכם. נתחיל למי שפה, אחר כך נעבור לזום. מה גרם לכם להקליט התנועה? היה איזה משהו ספציפי כן. מה שאלת? סליחה? מה גרם להקליט התנועה? מה גרם לתנועת ההתחלה הזאת? הרגשה של צורך. של צורך ומשמעות. אני מאוד מאמין בזה. אני מאוד מאמין בזה. אני אומר, אתה רואה הייתי חובש כיפה, אני לא הייתי חובש כיפה כל יום בחיי, אבל אני באמת מאמין שערך של אחדות הוא ערך עליון. אני מאמין כשעם ישראל יהיה מאוחד, אנחנו נראה לנו הרבה דברים טובים, וחלילה לא נשכיל להיות מאוחדים. הסופה הייתה שם לשלי, לא הייתי בטח. אני חושב שעוד לפני אפילו שהיה את הרפורמה המשפטית, ולפני שהיה את המלחמה, אני גם כן זיהיתי, והרבה אנשים זיהו, דרך אגב, עוד הרבה לפנינו יש את ארגון גשר שקיים המון שנים, יש את תנועת סנשיין שמאז הסיפור עם 3 הנערים, בת גלים, שער, כן, נפגשנו איתם, פתאום בקשר תדיר, באופן תדיר, כולם. הם קמו לפני 10 שנים, ואני חושב שנגיד גם באותה נקודה של החטיפה של 3 הנערים, שפתאום שמו לב שפתאום היה אחדות בעם, פתאום היה התרוממות, ושמו לב שבעצם היה חוסר פה. יש הרבה מאוד שנים שלאט לאט יש תחושה, אני חושב שזה קשור לדיגיטל, גם ראו את זה בקורונה שזה עוד יותר מקצה, שיש תחושה בעם ישראל שכל אחד במגזר שלו. יש את הסיפור של אפרים קישון, פוסו מוזו מכפר קקרוזו, על 2 אחים עם חומה ביניהם, לא יודע אם אתם מכירים, אבל אפשר לקרוא על זה, זה סיפור שיש בינינו חומה שלאט לאט בונים אותה. אני חושב שזה בשפה של הדיבור, סיפור של מה זה דתי, מה זה חרדי, מה זה חילוני. המושגים האלה הם מושגים מפלקים, הם לא מושגים לדעתי שהם נמצאים במציאות. במציאות יש ישיבות, יש חסידויות,
יש אנשים, קהילות שונות ממוצאים שונים, יש מנהגים שונים, יש אחד שומר מצוות ברמה שלו, או פחות, או מאמין. חילונים, אתה יכול לקבל לך כאלה קבוצות. נכון, זה לא נגמר. נכון, אבל עצם זה שפילגו אותנו בשפה למחנות, מחנה כביכול חילוני, מחנה כביכול חרדי, אין את זה לדעתי במציאות. שאני פוגש אנשים, עם ישראל הוא עם אחד. יש המון שוני גם בכל מחנה, ויש בכל מחנה מה לקבל אחד מהשני, ואני כבר שומע את עצמי מצטט מאמר של הרב קוק מלפני 85 שנה, שהוא אומר בדיוק את זה, על שמות חופשי וחרדי, שזה השמות של המחנות שהיה בתקופתו, לפני 85 שנה. הוא אומר שהשמות האלה הם שמות חדשים וצריך לבאר אותם מהעולם. אז אני חושב שזה משהו שצריך לעשות אותו באמת בפועל. עוד שאלות? אלחנן, יש מצב שאנחנו צריכים לפתוח את המצגת עם העקרונות? אני לא הצלחתי, נשלח אותם, יש אותם גם בוואטסאפ. אנחנו רוצים להגיד, אנחנו עשינו סקר בגיאוקרטוגרפיה עם העקרונות שיצרנו, ולפי סקר גיאוקרטוגרפיה 85% מעם ישראל יודע לאחוד עם העקרונות האלה בשלום. אנחנו רק נציין אותם ככה, שאנשים בקבוצות בציבור היהודי-ישראלי חופשים לאמץ איזה השקפת עולם ואורחות חיים שאתה רוצה. שמאל, ימין, חרד, לא מעניין. אנחנו עם אחד, אף אחד לא שוטר פה של אף אחד. זה אחד. שתיים, אנחנו אומרים שעל העניין של יהדות, אף אחד לא רשאי לכפות אחד על השני. אנחנו נגד כפייה, דתית, חילונית, whatever. הנה זה הסקר של גיאוקרטוגרפיה. ממש פילחנו אפילו באיזה קבוצות. על השמאלנים ועל חרדים, איפה יש שנאה, כאילו ממש אנחנו פילחנו את זה ברמת נתונים, על מנת שנדע איך לעבוד. אז הבעיה הייתה יוקר המחיה, שהיה על זה פעילות. והסקר החדש שהתקלנו, זה הסקר הראשון. הסקר השני, שהיה עוד לפני 7 לאוקטובר, עוד אחרי תקופת המהפכה, כולם ראו שהניכור ופילוג בין הציבורים בעם, הוא הפך להיות מקום ראשון. עכשיו, זה לפני הרפורמה, הרבה לפני. זה לא בתקופת הקורונה, אתם רואים? למעט נגבלות הקורונה. בתקופת הקורונה עשו את הסקר הזה. תראו את המצב הביטחוני איפה הוא היה. על כל פנים, העיקרון השלישי זה שבסופו של דבר עם ישראל הוא עם אחד, ויש בינינו ערבות הדדית, כולם מסכימים על כך, ומעבר לאחריות האישית, יש לנו אחריות ברמה של הכלל, כי הוא חלק מקבוצה גדולה, אנחנו לא יכולים לפעמים פה כיחיד. זה לא עובד, חלק מקבוצה, והעיקרון הרביעי זה שדווקא העושר התרבותי הזה, שכל אחד עם הייחודיות שלו ביכולות ובהשקפות, זה מה שמהווה מקור של כוח ועוצמה. אנחנו לא כולנו זהים, אנחנו לא שואפים להיות אחידים ולא שואפים להיות זהים, פשוט לראות איך כן ניתן לחיות את הפסיפס התרבותי הזה. עוד שאלות? אני לא יודע אם התייחסת לזה בהתחלה, אבל אני רוצה כל שנה כשהתייחסת לזה, אני לא יודע מה הפוליטיות של החברה? כן, אנחנו תנועה א-פוליטית. תנועה א-פוליטית, אין לנו שאיפות פוליטיות. אנחנו פשוט רוצים לייצר השפעה אמיתית, אנחנו שוברים שדווקא הפוליטיקה זה מקום עם אינטרסים לא מאחדים, בלשון המעטה, ואנחנו, גם באתר זה כתוב, אנחנו תנועה א-פוליטית, אנחנו עמותה בגוף הרישומי שלה. אנחנו לא מתעסקים בתמיכות במפלגות כאלה או אחרות, גם לא בתמיכות בשינויים פוליטיים כאלה או אחרים, לא העיסוק של התנועה. יש המון תנועות אחדות שאנחנו נשמח כאילו לקשר אליהן, שעוסקות בזה. הרבעון הרביעי, זה אחד הדברים שלא יצרנו איתם חיבור, אנחנו שוקלים אולי לעשות חיבור ברמת שטח, ברמת דברים כאלה, אבל לא ברמת תפיסה. הם, נגיד לצורך העניין, הרבעון הרביעי, שדיברנו איתם ונפגשנו איתם, יש אמירה נורא ברורה, אנחנו שואפים להגיע לפוליטיקה ולפעול באלף בית ג' ד'. אנחנו לא. אנחנו רוצים לייצר השפעה אמיתית בעם. לגמרי. שינוי של השיח. כן, שינוי של השיח. יש לנו שאיפה להגיע לעולמות האקדמיה ברמה של תאי סטודנטים. אנחנו כבר דיברנו כאן עם האוניברסיטת בר אילן, באוניברסיטת תל אביב. יש אפשרות ממש לפתוח תאי סטודנטים. אנחנו אחדות נטו. יש ארגונים שמריצים פרויקטים מיוחדים של אחדות. ארגון נפגשים זה ארגון שרוצה להעביר מסע ולעשות דברים מאוד מאוד ספציפיים.
אנחנו גם איתם אנחנו בקשר עם כולם. אנחנו בקשר עם אנחנו עכשיו, אגב, תגיד שאנחנו רוצים לפתוח את הפורטל הזה. כן, זה אנחנו בן אדם שתפקיד שלו ליצור קשר עם העמודות האחרות. יפה, יש כמה כאלה, יש תפקיד גם כזה, יש אפילו קבוצת וואטסאפ עם כמה אנשים כאלה, אני, נעמה ומיכלי כבר שמה, וגם צירפנו אלינו את רבית שהיא מנכ"לית של עמותת סנשיין, כבר עושים איתם שיתוף פעולה של אינדקס של ארגוני אחדות ויומן אירועים משותף. ותוך שבוע-שבועיים אני מאמין שכבר יוטמע אצלנו באתר אינטרנט. אני לא יודע, לא הייתי מבטיח הבטחות, אבל לא מבטיח, אני מאמין, זה מה שדיברתי עם נעמה לפני הפגישה, היא ממש היא מניחה שעד האמצע השבוע נתנו איזושהי טיוטה מסוימת. המטרה בפורטל, המטרה למשל באינדקס האחדות, קודם כל אנחנו שרצינו להכיר איזה ארגוני אחדות כבר קיימים ואיזה לא ידענו, אני יצרתי טבלה ענקית עם שמות, אנשי קשר וזה דברים שאני כאן, חיפשתי באינטרנט, אישורים וזה, זה קשה מאוד למצוא בכלל ארגונים, הרבה מהארגונים הם כבר לא עדכניים, לא פועלים בכלל, הם ישנים, לא עונים לי בכלל במיילים ובשום דבר. אנחנו קודם כל אינדקס עדכני של הארגונים שפועלים, אקטיביים שאפשר להצטרף אליהם בארץ, גם כאלה שהם פוליטיים אולי, יהיו תחת קטגוריה של פוליטי, אתה רוצה לעשות שינוי פוליטי מעולה, אבל כל זה הכובע של האחדות, יהיה פורטל אחד, אינדקס אחד, זה דבר אחד. דבר שני, זה יומן אירועים משותף, אני רוצה להצטרף ארגון גג כזה, ארגון גג של כל הדמות שעוסקות באחדות. זה גם כן מטרה. אגב, אנחנו מאוד, כאילו, זה השלט שלנו, ואם יש לכם רעיונות לייעול, שיפור, או פעולות שעשויות לתרום, או אפילו לשנות, אנחנו מאוד פתוחים, אנחנו מאוד בהקשבה, אנחנו לא חושבים שכל החוכמה נמצאת במקום אחד, ההפך, אנחנו חושבים שטובים השניים מן האחד, מה שנקרא. זה הסעיף הרביעי. נכון. ברגע שאנחנו, לך יש יכולות שלי, אותו דבר לאלירן, ועל זה הדרך. עוד שאלות? אולי מהזום? המטרה היא אחדות, נכון? הדרך איך לעשות את זה דרך עשייה, בעיקר מעגלי שיח. גם מעגלי שיח, זה נשמע שזה בעיקר כרגע, נכון? לא, גם, הוא דיבר נגיד לצורך העניין נתן דוגמה, נגיד את פעילות השטח, אבל בהחלט יש לנו שאיפות גם דיגיטליות, ואותו עניין של האמנה. אנחנו אחת מהם מתוך זה גם מופיע אצלנו בתוך האתר, בתוכנית העבודה, ובתוכנית הפעולה, אנחנו השאיפה שלנו בעזרת השם, שעד סוף 25 להגיע לכ1,000,000 חתימות. אז חתימות זה השני. כן, החתימות בעצם מבחינתנו זה מהווה הסכמה רחבה בחברה הישראלית על מספר עקרונות יסוד. אז מבחינת העשייה, חוץ יש בעיקר את מפגשי שיח, החתמת אמנה, כן. שיתוף פעולה עם ארגונים שונים, כן. באספקט של העשייה, כן. וניהול המערכה הדיגיטלית. עכשיו, ניהול המערכה הדיגיטלית, חלק מזה זה פודקאסט, חלק מזה זה שיווק בתחומים שונים, ארגון מפגשים כאלה ואחרים שהם גם אולי לא מפגשי שיח, אבל אירועים יותר גדולים. יש שיתוף פעולה עם תנועות אחרות, למשל פרסים בתחום האחדות. זה מתוך העשייה. זה שלושה כיוונים. כן, גם הפודקאסט הוא כלי שאתה בעצם עושה מעגל שיח במקביל, משתף אותו. כלי, אבל לא בהכרח, אני מסכים מה שאתה אומר, אבל גם פודקאסט לצורך העניין שאנחנו רצינו נגיד לעשות, זה ממש היה ממש כמה ימים לפני 7 באוקטובר, סגרנו עם, אתה זוכר? עם כרמל נרקיס. אני לא זוכרת את השם שלו. נרקיס הוא... היה 11 עשו איתו גם. כן, הוא... בעצם הפגישו אותו עם איזה מישהו גם חרדי שגר בתל אביב. אבל אנחנו עשינו את זה עם פן גוזלי, ועם... נאור נרקיס, סליחה. נאור נרקיס הוא תפיסה שמאל, הוא... נכון, אבל המין אסנס פה זה השיח הזה, נכון? כן. שינוי של השפה, כי זה עונה לי על השאלה הבאה. מה ההישג נדרש? מה אנחנו מנסים להשיג? זה מגיע פה לתוכנית הראשונה, זאת אומרת, הדבר הכי חשוב זה מעקב אחרי מדדי ההצלחה, ובעיניי, תשאל אותי מה הדבר הכי חשוב, הסיפור של המעקב. זאת אומרת, כי מה מדדי ההצלחה, ופה יש הרבה לדון בזה, אבל אנחנו רוצים לראות שהשפה משתנה, אנחנו רוצים לראות שעם ישראל
רואה את עצמו מאוחד, ופה אני אחזור לסקר, שאלות ששאלנו בסקר, אבל יש לי, אתם יודעים מה, אני אשתף עוד משהו. אני חושבת שגם לראות את האמונות משתנות. בדיוק. שאנשים מאמינים זה דיון, בעניין של האחדות. זה דיון... לפחות כאילו איך אפשר בתכלס לפתור שינוי תפיסתי. יואל, אתה בעצם שואל שאלה, איך זה מדיד בעצם? איך אתה יודע אם נשארת או לא? אז אני... זה הנקודה שתמיד... אתם רואים את ה... זה פה. אז האמת היא שכשניסיתי להבחן כאילו את התנועה לאן היא הולכת, אז אמרתי שנייה, איך אנחנו מודדים שהצלחנו? אנחנו רוצים ליצור מין טבלה כזאת, שאנחנו אומרים אוקיי, כמה חתימות אמנה היינו בהתחלה, כמה יש לנו עם הזמן, כמה חברי תנועה היה לנו בהתחלה, כמה בסוף כל רבעון, כמה מפגשי שיח התקיימו, ואנחנו נוכל למדוד את זה, לפעמים אם יומן אירועים, נוכל ממש לספור את האירועים שהתקיימו, והנה השאלות שאולי יותר מדברות אליך, אחוז תפיסת אחדות בסקר. יש שאלה שם, האם קיימת אחדות בעם היהודי בעיניך? זאת אומרת, אנחנו שואלים, בן אדם בסקר, האם קיימת אחדות? שאלה ראשונה. יש עוד שאלות, אבל בסוף אנחנו רוצים לעשות... מישהו שם... רגע, מישהו זה אני. מישהו פה יצטרך לזה. אנחנו רוצים לראות באמת גרף כזה, שאנחנו רוצים לראות את המדדים זזים על ציר הזמן. וככה נראה מצלחנו מאוד. זה אחד הדברים, זה שאלות בסקר. אחד השאלות... אחד מהקווים האלה זה שאלה בסקר. ויהיו עוד כמה קווים כאלה. איזה סקר? ואנחנו נהיה פתוחים. סקר שעשינו כבר. יש שם כמה שאלות. זה אני אמרתי, רגע, אני רוצה לעקוב אחרי. אני רוצה שגם השאלתה, אני רמת המחצה. המנהלים הבכירים, אני רוצה שיקבלו החלטה איזה שאלות אנחנו עוקבים אחריהם. זה א', ב', המדדים האחרים שנגדיר לעצמנו, שזה כמה, זה כבר הגדרנו לעצמנו בעבר, חתימות אמנה, רוצים להמשיך לעקוב אחרי זה, כמה אנשים החתימו, כי בן אדם שמזדהה עם העקרונות שלנו, זה גם כן הישג, ומספר הזה גדל, זה הישג, כמה חברי תנועה יש, כמה מתנדבים יש, כמה מפגשים יש, זה גם כן הישגים שאנחנו יכולים לעשות. ההישג הכי גבוה זה הישג התפיסה, אנחנו באמת, שאנשים מאמינים שוואלה, מרגישים כבר שינוי, זה נכון, ואני רוצה להגיד עוד משהו, שמרגישים שוני כמו שאתה אומר, בשפה, בשיח, בכבוד העתידי, זה בתכלס מה שאנחנו מחפשים. נכון, וזה אפילו לא קשור לתנועה. מדדים שישיגו לנו, שיראו לנו שאנשים מתקדמים בזה שמרגישים שוני בתכלס. נכון. זה המדדים שאנחנו צריכים. נכון, ואיך אפשר לדעת את זה? זה אחד הדרכים, זה אולי סקר, דרכים אחרות אנחנו פתוחים לרעיונות, ויש עוד משהו, שזה לא רק פעילויות שאנחנו עושים, זה לא רק ההחתמה של האמנה שלנו, מפגשים שלנו, אנחנו רוצים לראות כמה מפגשי שיח שבתחום האחדות התקיימו בכלל בארץ, ולכן השיתוף פעולה עם ארגונים אחרים לדעתי מאוד חשוב, כי אנחנו נראה אם יהיה לנו יומן ארגון משותף שלנו ושל ארגונים אחרים שמתעסקים באחדות, אפילו אם תדברים על פוליטיקה, אבל הם מתעסקים באחדות, הם מסכימים עם העקרונות שלהם, אז אפשר לספור גם את המפגשים האלה, ואנחנו יכולים להנגיש גם ארגונים אחרים, ולספור כמה פעילויות אחדות התקיימו. המלחמה האחרונה גרמה לה הרבה יותר מפגשי אחדות, מאשר כל הארגונים ביחד, אבל זה משהו שקשה למדוד. השאלה אם מפגשים של תנועות פוליטיות, זה גם משהו נכנס לסילבוס של שאלה שאני צריך לקבל עליה החלטות. כי יש הרבה, יש נגיד את תיקון 2024, אני יודע, אני שם עמוק עם נתן וכל החיים, אבל הם פוליטיים, הם רוצים נכון, והם לא מתעסקים, והם עושים פעילויות, הם עושים פעילויות, צריך להבין האם הפעילויות שלהם באמת מקדמות את המדדים שלנו או לא. השאלה היא האם הפעילויות שלהם מקדמות את המדע לאחדות, בסדר? האם זה מגביר את האחדות או שיוצר יותר פעילות? אני לא בטוח, ספציפית לגביהם, הם אומרים אנחנו רוצים בחירות השנה. גם אומרים אנחנו רוצים אחדות. אנחנו רוצים אחדות, רוצים קואליציה, נכון, אז זה דיון שצריך לקבל בו החלטה. מי יקבל החלטה? יקבל החלטה מנהלים, כשנגבש מטה, אבל כרגע זה אחת השאלות האחרות. עוד שאלות בזום אולי? רגע לפני, יש לך משהו ללירן?
דברים די ברורים, בסדר? כן, לי יש שאלה. כן, יש פה שאלה, רגע, אני אנסה לשים אותה. כן, יש לי מלא שאלות, אבל אני אנסה למקד את זה ככה כמה שאפשר. נעים מאוד ותודה על האפשרות להצטרף, קודם כל. אני שמרית, אני מבית שאן. שאלה, כאילו, אם אני מבינה נכון בין השורות ככה מהזום, המטרה של העמותה, מטרות העמותה זה אחדות בעם ישראל, נכון? נכון, כן. זו עמותה שכבר נפתחה לצורך העניין, נכון? אפשר לראות אותה כבר ברשם העמותות. ברשם העמותות היא כבר עמותה הצטרפות. רשומה, אישור ניהול תקין, וכן, בהחלט. היא כבר קיימת הרבה, כאילו כבר יש, אוקיי, סבבה. 3 שנים. אוקיי, אחלה, לא הכרתי. חסר לי משהו שמאגד את כולם, כאילו אחדות זה מילה אין איזושהי עמותה שלא תגיד לך, אני מתעסק בחיבור לעם ישראל, באחדות, בדתיים, כאילו זה קיים מלא. וגם המדידה של הסקר, היא קשה להרגיש אותה, כי כאילו בסדר, בן אדם בסקר יגיד, אני רואה אחדות בעם ישראל, או לא רואה, או אתה תראה שכולם קופצים 4-5. א', אתה לא יודע בדיוק שזה אתה. ב', מה שאני מנסה להגיד זה שחסר לי הדבר הזה שבשבילו אנחנו פועלים. איזשהו סל של ערכים, שאני יכולה להגיד שזה מחבר אותי, נותן לי מוטיבציה לרוץ איתכם בדרך, להתחבר לזה, לדבר את זה. את יכולה להיכנס רגע בקבוצת וואטסאפ, יש שם קישור, בתיאור הקבוצה, יש שם קישור, אני פשוט... אני אשלח את הקבוצה עכשיו, את העקרונות עכשיו. נשלח. שלב עכשיו. עוד יכול להיות שפספסתי איזשהו מסמך חשוב, אתה לגמרי יכול להיות. מה, משהו התנתק כאילו? מהזום? לא נראה שזה התנתק. זה נראה כאילו החדר שהם יושבים בו, משהו בסאונד אולי? לא יודעת. אני חשבתי שהם בודקים, הם מחפשים לך את המסמך שהם רצו להראות לך. אוקיי. טוב. אבל אולי את צודקת, אולי... לא יודעת. שומעים אותנו? לא, אני... כן, אבל חלש. שומעים חלש? רגע, שנייה. אז אנחנו שיתפנו בוואטסאפ. יותר חזק? רגע, אני מנסה לשפר את המיקרו. טוב, יש לנו פה איזה בעיה עם השמה, אני לא יודע למה הוא התנתק, אבל שלחנו בוואטסאפ, תסתכלו בוואטסאפ, אחר כך אני גם מנסה שנייה לשתף את זה פה, אבל יש עוד שאלות בינתיים? אני רוצה לשאול, שומעים אותי? רגע, שנייה. את סיימת, שמרית? יש פה עוד שאלה. כן, לאה. רגע, שמרית, סיימה? הערכים האלה, שנייה, סליחה, קיימים. אנחנו שלחנו אותם בוואטסאפ, עוד מעט נציג אותם. כן, לאה, אני רוצה לשמוע את השאלה. כן, אז קודם כל אני לא שומעת אותך כל כך טוב. לי קוראים לאה, אני מתלמון, ברכות לשדרוג האחד. א', אני ככה, בעיניי מה שנורא חשוב זה לעשות מעגלי שיח, שבאמת יהיה איזשהו קשר בין אישי ללא מסכים.
בין אנשים שונים, וזה נושא שגם אותי יותר מעניין, אם זה משהו שמתכננים ללכת עליו ולהנחות כאלה מפגשים בעיניי. זה אחד. שתיים, קודם דיברתם על זה שאפילו איזה גוף שרוצה עכשיו לעשות בחירות, הוא מתהדר בזה שהוא רוצה אחדות כביכול. אז רק להגיד שרוצים אחדות זה לא, כאילו צריך מדדים יותר קונקרטיים כדי להגיד אחדות, כי סתם אחדות זה מין כותרת שאין לה בעצם כיסוי. נכון. אז קודם כל שנייה, שאלת שתי שאלות לאה, אני לא יודע אם שמעת את כל הזום, אבל השאלה הראשונה לגבי מפגשי אחדות, אז באמת אמרנו פה שזה המטרה העיקרית, זה קיום של מפגשי אחדות. אנחנו גם תוכלי לראות את זה במצגת שנשלח אחר כך ובהקלטה של הזום כולו, שכנראה תספוס את ההתחלה שלו, וגם מטרות ודרכי פעולה ספציפיות גם כן מופיעות שם במצגת, ונשמח באמת לשמוע את דעתכם לגבי המדדים והפעילויות הספציפיים שאנחנו מתמקדים בהם. לגבי השאלה שהייתה לפנייך של שמרית, אז אתם רואים כרגע את העקרונות שאני כרגע משתף בזום? האמת שאני תוך כדי נהיגה, וזה גם נורא קטן. לאה, את שבנהיגה, אז בסדר, אבל אם זה נשאר שם ואני יכולה לראות את אחרי כן, אז זה טוב. מעולה. אז אני מבין שרואים, מעולה, זה גם מופיע באתר שלנו, וזה העקרונות שלפי הסקר שעשינו, 85% מהציבור מזדהים עם העקרונות האלה, ואנחנו באמת רוצים שזה לא רק יהיה בסקר, אלא שבאמת אנשים גם יתחייבו שהם מזדהים ויפעלו לאור העקרונות האלה, ואנחנו מאמינים שנוכל לשנות את השיח לכיוון של הזדהות עם העקרונות האלה. והנה אתם גם יכולים, מי שפה בחדר, אני אזיז את המסך שתראו. יש עוד שאלות מהזום? קודם כל, שמרית, קודם כל בוא שאלה, האם זה עונה לשמרית? שמרית, זה עונה לך על השאלה? אני צריכה לקרוא על זה יותר, אני פתאום הבנתי שלא מספיק קראתי. בסדר גמור, זה בסדר גמור, זה מפגש חשיפה ראשון לרובכם, קחו את הזמן, תתעמקו, נשמח לשמוע את דעתכם גם בהמשך. עוד שאלות? אני רוצה להגיד עוד משהו, רגע, רק שנייה אחת. תלמון. רגע, שנייה. היה איזשהו, אחת העמותות שמתעסקות גם כן באחדות, עשתה איזה מין סרטון כזה, שהראו כל מיני אנשים דתיים וחילוניים וכזה, והם אומרים שמה אין דתי, אין חילוני, אין שמאלני, אין ימני, כולנו יהודים, משהו כזה. ובעיניי זה לא נכון, כי יש ימני ויש שמאלני. את מתנתקת, אני חושב ששמעתי את השאלה, אם אני מבין את השאלה, יש ארגון אחר שמתעסק באחדות, אנחנו גם ראינו את המודעות שאומר אין דתי, אין חילוני, אין זה, זה לא הכיוון שאנחנו הולכים בו באופן קיצוני, כי יש מקום באמת לכולם, כל אחד זכאי להגדרה עצמית, ואנחנו בהחלט מקבלים כל אחד את ההגדרה שלו, ואנחנו רק מנסים... אני רוצה גם לחדד. רגע, שומעים את להב? חלש מאוד. אז אני אתקרב. יש לנו קושי טכני, סליחה. לאה, אני מכיר את הסרטון הזה, זה לא סרטון שלנו, אני גם מסכים שהוא לא נכון, בעיניי בכל אופן, בתפיסת עולמי, זה לא נכון שאין חרדי ואין מתנחלים ואין חילונים. יש חילונים, יש חרדים, יש חסידים, יש ציונות דתית, יש דתי לאומי ויש להט"בים. אבל אחרי כל התתי כותרות האלה, יש כותרת על מבחינתנו, שזה עם ישראל. וכל מי שקשור לעם ישראל, גם אם הוא שונה בהשקפה, אז אנחנו יכולים להתחבר לאותו כותרת על, תחת העקרונות שמצויים פה, וזה מבחינתנו הלב של התנועה.
עוד שאלות? ענינו לך על השאלה, לאה? גם את לא כל כך שומעים אותך טוב, אז תסתכלי אחר כך על ההקלטה. אבל השאלה היא... סליחה, אנחנו לא שומעים אותך טוב כל כך, אבל... תמשיכו, הכל בסדר. נשמח להתייחסות אחרי זה. תמשיכו. תשמעי את הדברים. בסדר גמור. עוד שאלות? אז איך זה בא בפרקטיקה? בפרקטיקה תמלאו בבקשה את השאלון שבוואטסאפ, אני אשלח אותו שוב יותר מאוחר, ונשמח שתצטרפו אלינו בתור מתנדבים, או שתמשיכו לעקוב אחרינו, גם אם אתם לא בוחרים להתנדב בזמן הזה. עוד שאלה פה? אוקיי. פיליפיני שחי בישראל 20 שנה ומטפל בזקנים, או אריתראי שעובד במסעדה כבר 15 שנה וחי בישראל. עכשיו השאלה שעלתה פה זה האם מישהו שהוא עובד זר למשל, שהוא נמצא, הוא חלק מהחברה הישראלית, אבל מבחינה גנטית או מבחינה אמונית דתית הוא לא חלק מעם ישראל ההלכתי. עכשיו השאלה היא האם הוא כן חלק הוא לא חלק. אז התנועה הזאת לא שמה את הגבול בין עם ישראל לחברה הישראלית. דרך אגב הייתי עכשיו לפני שבועיים בחוץ לארץ, יש שם עם ישראל ענק שהוא לא חלק מהחברה הישראלית. אני חושב שעם ישראל זה מושג מאוד מאוד גדול, אנחנו לא אלה שנגדיר מי בתוך עם ישראל מי בחוץ, אבל בוודאי שכל מי שקושר את גורלו עם הגורל של עם ישראל, בין אם הוא חלק מהחברה הישראלית ובין אם הוא בתפוצות, אנחנו רוצים שעם ישראל יהיה מאוחד. עם ישראל עוד מאז שיצא ממצרים יצא עם עוד אנשים. אז אתם לא מפרידים בין ההגדרה של עם ישראל לבין ההגדרה של החברה הישראלית? אני שירתתי בצבא עם אנשים, עם חיילים וקצינים ממוצא דרוזי. הם קושרים את גורלם עם עם ישראל כבר אלפי שנים לפי המסורת שלהם. הם חלק מעם ישראל. כן. מעולה, תודה חבר'ה, אני גם צריך לזוז, אבל אנחנו נשאר פה עוד קצת. אני רוצה לתת לו אנשים פה לפגוש פיזית, האנשים שהגיעו. שלמה, ברוך הבא, אנחנו בדיוק מסיימים, נשמח שתראו את ההקלטה אחר כך. אם יש למישהו שאלה עכשיו, אנחנו נסיים איתה, ואם לא, אז אנחנו נסיים. אז תודה רבה שהצטרפתם אלינו, ואנחנו עדיין זמינים גם בוואטסאפ וגם בטלפון, אתם יכולים להתקשר, לשאול, ואנחנו פה, ואנחנו בעזרת השם עוד דרך ארוכה לפנינו, וזאת רק ההתחלה. שיהיה בשורות טובות, שבוע טוב לכולם. שבוע טוב לכולם. חבר'ה, שאלות, משהו? לא, למדת שיש לך כמה שאלות. רק איך